פרשת קסטנר, גורל יהדות הונגריה. מה באמת חלקו של הדוקטור ישראל קסטנר בשואה האיומה שעברה על יהדות הונגריה? לפני קצת למעלה מחודש ימים ציינה מדינת ישראל את יום הזיכרון לשואה ולגבורה. ועל כן, אנחנו הערב הזה לא מדברים לא על הרצל, לא על ברל כצנלסון, ואפילו לא על בן גוריון. את הערב הזה אנחנו מקדישים לאדם יחיד ומיוחד. אדם אשר כל מעשיו הם מופת של אומץ לב, תושייה ובעיקר כוח רצון. שמי מנחם טילמן, בוגר האוניברסיטה העברית בירושלים, בחוג למדע המדינה, אשר מאז שאני מכיר את עצמי, אני עוסק ככל שאני יכול בחקר תולדות מדינת ישראל בעת החדשה, כשאני מתמקד בדרך כלל בשני העשורים הראשונים של מדינת ישראל. אני מאמין ששני העשורים ראשונים בחייה של מדינה, כמו בחייו של אדם, הם שני העשורים החשובים ביותר, ובהם נקבעה דמותה של מדינה לדורות. את הפעם הזאת אנחנו מקדישים לפרשה. פרשה שטלטלה, שזיעזעה את החברה הישראלית בעשור הראשון לקיומה של מדינת ישראל. פרשת קסטנר, גורל יהדות הונגריה. בפרשת קסטנר מעורבים ניצולי שואה שבאו מהונגריה. בפרשה הזאת מעורבים כאלו שניצלו על ידי קסטנר, כאלה שיצאו מהונגריה הודות לקסטנר, תומכיו הגדולים, כמו גם כאלו שמשפחותיהם נספו בשואה והם עד היום מאשימים את קסטנר. אנחנו לא שופטים. בית המשפט שפט, ואנחנו נחכה, נשמע מה פסק בית המשפט.